אז התעוררתי. כי את סתומה? כמו עשה. ממש מצחיק. מה נשמע? סתם אוכל, מה איזה חלום? וואלה, כי אני מבין בזה קצת. כן? אני מבינה בזה כלום. אז אם את צריכה עזרה, אז תקראי לי. טוב, ביי. ביי. חמוד אדוני. איך עושים אותי? דרך זה משולם שמאל. אנחנו נדבר על מה שקרה. על מה? מה שקרה בקריון. מה שנדבר. כי את סתומה שאת עושה את עצמך. שוגה! וגם לה יש מספר. מה? כן. איך אמרת שקוראים לה? קוראים לה מיה. היי. היי, ג'וני. מה אתה עושה פה? חשבתי שזה רק שנינו. זה בסדר, אני אמרתי לו שיבוא. בסדר. אני באמת צריך ללכת עכשיו. לא, רגע, אז חכה. איך היה בבית ספר, חמודה? סבבה. איך היה לך, אהרון? סבבה. תגידי, אתם יודעים מה הקטע של המספר? מה זאת אומרת? אתם לא יודעים על מה אני מדברת? לא מבינה. זה קו. זה קטע מנגן. לא, זה מספר. גם לרז יש כזה. גם לחברה שלך. היא לא חברה שלי. אז אל תהיי בקצה מאומצת. סתמי את הפה. לא רוצה. אולי ספרו לה כבר? תספר לי מה? הם הסתירו את זה ממך בשביל שלא יצחקו עליך בבית ספר. את מה? שאת מאומצת, אוקיי? אפשר להתחיל.